כמה רחמם של הקדוש ברוך הוא על בניו החוטאים, לא יאומן. ולמה שנחטא? למה? מה חסר לנו במצוות? מה לא טוב לנו שאנחנו חיים? יש לך תרדות, בעיות וזה, אתה השם. מי הביא אותך למצב הזה? אתה. אם היית בוטח בשם ועושה רצונו, לא היה לך שום דבר, שום דבר. מי אמר לכם לא לשמוע בכל השם? אם הייתם שומעים 100% בכל השם, לא הייתה לכם תרדה אחת. הייתם שלווים, והכל היה מגיע עד עליכם הביתה. ועמדו זרים ורעו צונכם, ובני נחר יקרכם. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אומר, שאם בן אדם עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, בוטח בקדוש ברוך הוא, מלאכתו נעשית על ידי אחרים. כלום הוא לא עושה. הכל מגיע עד אליו. אם לא עושה בדיוק מה שהשם אומר, בהתאם. כמה שאתה מזלזל, כמה שאתה מקל בעבודת השם, ככה יהיה לך. כי אדוני צלך על יד ימיניך. כמו הצל שלך. איך שאתה מתנהג, הצל מתנהג. אתה מתכופף, הצל מתכופף. אתה זוקף, הצל זוקף. במה זה תלוי? בך. והשם ציל לך. הוא כמו הצל שלך. הפעולות שאתה תקבל בהתאם למה שאתה עשית. תכופפת, גם הצל. זקפת, גם הצל. איך שאתה הולך איתו, ככה הולך איתך. אתה הבן של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קורא לך בני בכורי ישראל. מי הולך ברחוב וזוכר שהוא בצלם אלוקים? מי הולך ברחוב וזוכר שהוא הבן של אלוקים? מי יודע שהוא בדמותו, בצלמו? מי יודע שהקדוש ברוך הוא אומר ישראל אשר בך אתפאר? מי בכלל מייצג את הקדוש ברוך הוא בהליכתו, בדיבורו, בתנועותיו? מי חושב על זה בכלל? לובש ג'ינס וטריקו והולך. איפה הוא חושב שהוא בכלל בצלם אלוקים? איפה הייצוגיות שהוא צריך לייצג?